ועכשיו איתנו חברת הכנסת טלי גוטליב, הליכוד, שלום. שלום, שלום, ובשורות טובות לעם ישראל. קודם כל, כחברת ועדת החוץ והביטחון, איך את מתייחסת למעורבות האמריקאית, למה שקורה פה עכשיו? שמעתי אנשים שאומרים שארצות הברית בכלל מנהלת לנו את המלחמה. אנחנו בכלל קולוניה של ארצות הברית, וכוכב בדגל של ארצות הברית, הרי אין לי הסבר אחר למה שקורה כאן. כי מה זה משנה שהחיילים שלי והדרג הטקטי עשה עבודה אדירה בעזה, בצפון הרצועה, בדרום הרצועה, אבל הוא כבר חודש לא נכנס לרפיח. למה הוא לא נכנס לרפיח? כי ארצות הברית לא רוצה שיכנסו לרפיח. עכשיו, בלי רפיח, אני לא מחסלת את חמאס, וגם לא ממוטטת את חמאס, כי יש שם שני גדודים עצימים מאוד ברפיח. אז אנחנו לא נכנסים לרפיח. אבל זה לא מספיק, אנחנו גם מקימים מדינה לעזה. הנה, אנחנו עכשיו הולכים לעשות לעזה מה שלא היה לה שנים. עזה תצא מהמלחמה הזאת יותר מחוזקת, יהיה לה נמל. פעם ראשונה יהיה ניתוק בין ישראל לבין הכנסת הסחורות לעזה. נראה לכם נורמלי? אז קוראים לזה בכל מיני שמות. בוא אני אראה לך דוגמה קטנה איך מחבסים מילים. רציף זה נמל. זה לא רפסודה, זה לא רפסודה קטנה, וזה גם לא רציף זמני. זה נמל. נמל שהופך את עזה, שהיא ארגון טרור ברוב האוכלוסייה שלו, שטבח, התעלל ורצח בנו, שממשיך לפגע בנו, ואם אנחנו רוצים לחיות פה בשלום, אנחנו לא חיים פה לשיעורין. אנחנו לא עכשיו יורים עליי טיל, ואני קצת משיבה, ואז מחר יירו עליי שוב. לא, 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 לא. הדבר הזה לא קורה יותר. אז הוא יכול להיות שיש אנשים שיגידו, ביידן וביידן וביידן. אני אמרתי, מהיום הראשון, עלי בפרוטוקולים בוועדת חוץ וביטחון, כשהגיע לכאן נושאת המטוסים של ארצות הברית, אמרתי, אוי ואבוי לכולנו. איזה מסר זה שולח? זה שולח מסר. הרי היה לי ברור שנושאת המטוסים של ארצות הברית לא תשלח איזה טיל לעזה, נכון? לא לעזה, לא לחיזבאללה, לא לשום מקום. ההגעה של הטייסת אומרת שישראל לא יכולה לבד. אנחנו מוסבאים לעזור לה. אז יש לי חדשות בשבילכם. לא רק שזה לא עזר, זה פגע בנראות שלנו. וזה שלח מסרים לא נכונים, וכל הפוליטיקאים, חן-חן ותודה רבה, וחן-חן ותודה רבה. רק אני לא, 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 לא. רוצה להסביר לך משהו שקשור למוטו שלי, כיהודיה במדינת ישראל, המדינה היהודית והדמוקרטית, שוות הזכויות לאזרחיה. אני דוגלת בהנעם לבדד ישכון, ובגויים לא התחשב, בהקשר שאם אתה רוצה עוצמה וכוח ועמידות ונראות של המדינה שלך, אתה חייב לעמוד על שתי רגליך. אני אחרי שחיסלו אותי וכבשו אותי, אז אני עכשיו צריכה להגיד הן למישהו? אני אזכיר לך ממנחם בגין, אתה רוצה היסטוריה של שתי שניות, סיפור? בסדר גמור, תני קצת היסטוריה. היו היה? יוני 82. מגיע מנחם בגין לארצות הברית, נפגש עם סנטור ביידן, הנשיא די היום. ביידן אומר לו, אם אתה לא תסור למרות ארצות הברית, ארצות הברית לא תתמוך בישראל. מה אמר לו הגיבור מנחם בגין? אוי אוי אוי, פוס, בטח בטח? או שהוא אמר לו, אתה לא תאיים עליי. לא תאיים עליי ולא תאיים על העם שלי. ככה מדברים. זאת ישראל. מכל מה שאתה רואה שקורה בתוך מלחמה, כה עצימה, עם פעילות אירואית של חיילינו, אתה רואה חולשה של ההנהגה. הרכנת הראש והרכנת הראש, הרכנת הראש והרכנת הראש. די. את אומרת שיש פה הרכנת ראש? את יודעת, ראינו את ראש הממשלה מתראיין, בעצם עונה לביידן ואומר, עם כל הכבוד, אנחנו בישראל חושבים אחרת. אז אני רוצה להבהיר לך איך צריך לענות. לישראל לא רק יש את הזכות להגן על עצמה, יש לה את החובה להגן על עצמה. וישראל מבינה את האויב, והיא לא תדבר לאויב בשפה מערבית מלטפת. בואו נלטף את האויב. רוצה שאני אזכיר לך עוד משהו שקרה לפני 4 שבועות? אני פשוט עוקבת ושומעת. חלד משעל התראיין ואמר שהליבה הפלסטינים, כל הפלסטינים, מהנהר לים ומהצפון עד מפרץ עקבה תהיה מדינה אחת והיא פלסטין ואין מקום לחזון הציוני. החזון הציוני לא יקבל פה רגב אדמה ולא יוותרו לו על רגב אדמה ומקומו בים. זה מה שאמר חלד משעל. מי שהגה את הרעיון הפלסטיני, את האתוס הפלסטיני, היה חאג' אמין אל-חוסייני, המופתי של ירושלים, שהיה קצין אס-אס. בסדר? זו ההיסטוריה, זו המורשת שלנו, ורק אנחנו יודעים איך לפעול ואיך לעשות את זה נכון. עכשיו יגידו לי, את לא לוחמת בשדה הקרב, את לא אשת צבא, את לא, את לא, את לא. אתה יודע מה אני כן? אני כן אוהבת את העם שלי, כן אוהבת את המדינה שלי, וכן מאוד מבינה את האתוס הפלסטיני. וכשהאתוס הזה... אבל יגידו לך שאם לא נעבוד בתאום עם ארצות הברית, ארצות הברית לא תספק לנו תחמושת, ויש לזה משמעות. אתה יודע איך ניצחו אותך ביומיים הראשונים של המלחמה? אתה רוצה שאני אגיד לך איך ניצחו אותך? איך כבשו אותך 3 ימים? לא עם טילים, לא עם אווירונים וגם לא עם עסוקים.
טויוטה, קלצ'ניקוב ו-RPG. ככה ניצחו אותך. טויוטה, קלצ'ניקוב ו-RPG. אז עם כל הכבוד לצבא האדיר שיש לי, ולכל מה שארצות הברית מספקת לי, תודה רבה, אל תשכח שגם אנחנו ישראל מעצמה אדירה. ואתה יודע למה טוב שהיו שרי ביטחון אגב בהיסטוריה, שלא היו אנשי צבא? אמיר פרץ שהביא אלינו את כיפת ברזל בחוכמתו, ומישה ארנס שחשב שאנחנו צריכים לקיים פה ולכונן פה את פרויקט תל אביב, מטוס הטוב בעולם. כן, ישראל אין עם לבדד ישכון, ובגויים לא התחשב. לא יעלה על הדעת שנשיא ארצות הברית ירשה לעצמו לדבר על ראש הממשלה שלי ולומר שהוא גורם נזק יותר מתועלת. התעוזה הזאת של ראש, של נשיא ארצות הברית, ואני צריכה לשאת אליו עיניים? מה אתה חושב, שהוא לא ייתן לי תחמושת? ועוד איך שהוא ייתן לנו תחמושת? למה הוא לא תלוי ביהודי ארצות הברית? הוא לא צריך אותנו כאן כמעצמה ודמוקרטיה במזרח התיכון? צריך גם צריך. אני כבר לא מתרשמת מהאדנות הגברית הזו. שחושבת שאם הם יגידו משהו כולנו נאמר אמן סלע וכן יהי רצון. לא. אנחנו מפעילים את ההיגיון שלנו, מסתכלים על המציאות בעיניים, ואנחנו רוצים שתחזור למדינת ישראל, הכוח שלה, החוסן שלה והעוצמה שלה. אם לך זה חזר, אהלן וסהלן, לי עוד לא. ובינתיים אצלנו יש כבר חקירות, בדיקות, בעיקר פנימיות. אולי נעשה בדיקה, אולי נדבר על ה... בוא נבדוק את עצמנו אם אנחנו בסדר או לא, מה אתה אומר? איך מחבסים את המילה שיבוש הליכי משפט? אנחנו מקימים ועדת חקירה שתבדוק את עצמנו. הרמטכ"ל, שבשביעי לאוקטובר, כן, בשביעי לאוקטובר, הוא היה הרמטכ"ל. הוא זה שלא סיפר לראש הממשלה שעומדים לכבוש רק שני קיבוצים, רק. לא העיר את ראש הממשלה בשביל זה, נכון? הוא ראש אמן, שהוא המפקד שלו, לא אסף מודיעין. או שאסף מודיעין והתעלם זרע וזרע, ולא חשב לרגע על הדבר הזה, והתעלמו מכרטיסי הסים, והתעלמו מנפח תקשורת שהופעל על ידי חמאס, ומאזהרות מפני תזוזה אדירה של כוחות ארגוני טרור לתוך שטחי מדינת ישראל. הם יבדקו את עצמם. הם, הרמטכ"ל אגב, הגדיל לעשות ואמר שתוך שבועיים הוא רוצה ממצאים. תוך שבועיים הוא רוצה ממצאים משנת 2018 ועד היום. התחקיר הרי יהיה מעולה. ואני אומרת, אגב, לידיעתך, הוגשה שבוע שעבר הצעת חוק מטעמי, שכל מי שהיגיון בראשו, דאגה לעם ישראל בראשו, והרצון להגיע לחקר האמת ולדאגה שהדברים לא ישנו, הצעת חוק שקובעת שוועדת החקירה תוקם בבחירות חשאיות, ששני חברי קואליציה, שני חברי אופוזיציה, בלי חברי ממשלה, וארבעת אלה יבחרו ברוב, שופט מחוזי, ושני סגני אלופים שהיו בזמן הלחימה במלחמת חרבות ברזל. אי אפשר להתכחש לאמון הגדול שיהיה לוועדה כזו, אי אפשר יהיה להתכחש לה נורמטיביות שלה ולאובייקטיביות שלה, ובעיקר תחול עליה, יחולו עליה כל הוראות החוק של ועדת חקירה ממלכתית. מה אתה אומר? הצעה מקורית, נכון? מקורית ממש. אל תעצור את נשימתך. כל זמן שאנחנו גזרנו על עצמנו, ממשלת הימין, למרות התחושות האיומות והקשות והעדויות הקשות בשביל לאוקטובר, ולמרות שהבנו שהיה כאן משהו רע מאוד, אבל רע מאוד, אנחנו גזרנו על עצמנו איפוק כדי שבאמת הצבא יעבוד בשיאו, במלוא הכוח ובאחדות מוחלטת. ואגב, הדרג הטקטי יכול ללמד את עם ישראל מה זה אהבה ומסירות וקידוש השם מהדרג הלוחם, חד וחלק. אבל כשאנשי המרי האזרחי והמחאה שהביאו אותנו לעברי פי פחת, שהבטיחו לנו, ספוילר, כתבה שקמה ברסלר, לא יהיה לך אדוני לא צבא, לא מודיעין, לא חיל אוויר, הבטיחה וקיימה. ואני אומרת לך כאן, כל זמן שמחזירים את השיח לשיח המפלג והמשסה והמאשים והמשרת את הנרטיב שהממשלה אשמה גם כשזורחת השמש או שוקעת, אז אנחנו, גם אנחנו, לא נעמוד מנגד, כי אנחנו רוצים להגיע לחקר האמת, ושלא יחבסו לנו פה שום דבר ולא ישבשו לנו כאן שום דבר. ואתה יודע מה, אם יש לי חצי דקה לסיום? יש לי אולי? אתן לך דוגמה לעובדות. ב-12.9 עומד הרמטכ"ל בכנס לזכר 50 שנה למלחמת יום הכיפורים, עומד בכנס ואומר שיש חשד לאיחוד זירות. אז אדוני הרמטכ"ל, אם ב-12.9 חשבת שיש חשש לאיחוד זירות, מה עשית? הזזת כוחות לאן שהוא? לא הזזת כוחות. ביטלת הדממה? לא. יצאת להדממה וגם פורסם באתר צה"ל לעיני האויב מתי יוצאים להדממה. האם החזרת את מלאי האמל"ח שהוא עבר לאוקראינה? לא. שלוש שאלות פשוטות שאני שאלתי אותך כאן בחצי דקה, רק כדי להסביר לך עד כמה יש כאן צורך בחקירה עמוקה שלא הגורמים האלה יחקרו את עצמם. ככה פשוט. טוב, חברת הכנסת טלי גוטליב, הליכוד, תודה רבה. בשמחה רבה. בשורות טובות לעם ישראל.